Santa Bat. שאלתי לאן אתה רץ? סטופ! לא נראה לי שאתה מתקדם לשום מקום. אני אמרתי שקט! לי זה נראה קצת מוזר, תרוץ במקום. אתה רוצה למות? וואו, תראו אותי, אני רץ! איזה מגניב אני, וואו, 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 וואו! למה אתה לא יודע לסתום את הפה? למה לך לרוץ בדבר הזה? זה אידיוטי. מאיפה לך זה? אגרתי. אתה אוכל יותר מדי, אתה יודע את זה? נאץ, תחזיר לי את זה. בוא תיקח את זה בחזרה. נאץ! עוד צריך, תחזיר לי את זה! בוא קח בחזרה, נו. זה לא כזה קשה, קח. רז, דבר, טרי! תן לי את זה! בוא! נו! למה אתה מציג? נו, תזיז את עצמך, יא שמן! נו! אתה תחזיר לי את זה. אתה תחזיר לי את זה כי זה שלי. מה, זהו? נגמר לך הכוח? או, בוא נעלב. ממש. בשביל זה אני רץ. להיות בכושר. כשההזדמנות תגיע, אני לא מתכוון לפספס אותה. עוד פעם ההזדמנות? בדיוק. אוקיי, נאץ. אני אשחק איתך את המשחק הזה. נניח ששוב הצלחת לברוח מהכלוב. מה אז? הביתה. הבית שלך כאן. תגיד לי. כן. מה אתה? מה אני? כן, בוא. מה אתה? אני... אוגר! בובו, אתה אוגר! אני אוגר! איזה אוגר אתה, בובו? אוגר סיבירי. בדיוק! אנחנו אוגרים סיבירים! אתה מבין מה זה אומר? ברור! שהבית שלנו הוא בסיביר, ולא פה, בתוך הכלוב העלוב הזה! בסדר! ולשם אני רוצה! אוקיי! אלה השורשים שלי! שם אבותיי גדלו, ולשם אני רוצה להגיע! בסדר! אני רוצה לחיות בסביבה הטבעית שלי! מגיע לי לחיות בסביבה הטבעית שלי! מגיע לך! אני אעשה הכל בשביל זה! הכל תעשה! כן! יופי! אני חי כבר שנה. זה אומר שיש לי לפחות עוד כמה חודשים טובים שאני הולך לנצל רק בשביל דבר אחד. להגיע לסיביר. אתה מבין? אני מבין. הלב שלי כל הזמן לוחש לי. לסיביר. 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 נאץ, איפה זה בכלל סיביר? לא יודע, אבל כדי למצוא אותה, אני חייב להתחיל לחפש. וכדי להתחיל לחפש, אני חייב לצאת מפה. אני חייב לצאת מפה. אני חייב לצאת מפה! אני חייב לצאת מפה! אני חייב לצאת מפה! מה אם היא רחוקה? זה אופציה. אבל מה אם היא פה? אה? ממש מעבר לדלת. לא יודע, נאץ. מה רע לך פה? אנחנו מתנוונים, בובו. אנחנו לא חיים אמיתיים. לא מתאמצים פה בגלל שום דבר. תן לי שום סיבה לקיום שלנו, בובו. אני מכיר אלפי אוגרים שהיו מוכנים להתחלף איתך. אוגרים נרצחים שם בחוץ על ימין ועל שמאל. אתה בכלל יודע איזה סכנות יש שם בחוץ. כל מיני מפלצות אורבות לנו שם, רק מחכות לטרוף אותך. אנחנו טרף קל, נאץ, טרף קל. סלח לי, אבל אני מעדיף לחיות את החיים שלי, לא בידיעה שכל רגע אני יכול למות. אני יודע מה יש שם בחוץ. אני הייתי שם בחוץ.
ממני שמעת את הסיפורים האלה עד שם בחוץ! אוקיי. מחרת מצאו אותך מתחת למקרר של המטבח. מפוחד ורעב. מפוחד ורעב, אבל חופשי. והחופשי הזה, זה היה שווה את זה? לחופש צריך להתרגל, בובו. אני רוצה לגמוע מרחקים. אני רוצה לראות דברים, בובו. אני רוצה לחוות, אני רוצה לזיין! אני רוצה להרגיש! אני רוצה להרגיש! אני לא מרגיש, בובו. אני לא מרגיש כלום! תחשוב על זה רגע, מה, בובו, זה כל העניין. אלה החיים שלי! להיות כלוא באיזה כלוב מסריח בלי שום השוואות בפינה חשוכה בחדר של איזה ילד! שכל הקיום שלי תלוי בזה שהילד יזכור להביא לי אוכל או לא! זה חופש! זה המקסימום שניתן להפיק ממני לטובת העולם הזה! אני רוצה שיהיה לי את החופש לבחור! ובשביל זה אני מוכן לחיות פחות! לבחור? מה אתה רוצה לבחור? הכל! אני רוצה לבחור הכל! אני רוצה שיהיה לי את החופש לבחור, אני רוצה לבחור איפה לחיות או מה לעשות או מתי ומה לאכול, אם ללכת או להישאר. את החברים שלי אני רוצה לבחור, אבל אני לא יכול. בובו, אתה יודע למה אתה החבר היחידי שלי? אני בחור טוב? כי אתה היחידי כאן! לפגוש איזו אוגרת נחמדה? לגדל איתה אוגרים קטנים, לבנות איתה מחילה, והאוגרים יקראו לך אבא, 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 אבא. ברור, ברור. ברור שכן. חופש אחר. איזה חופש? חופש מדאגות. איזה דאגות יש לך בחיים, נאץ? יש לנו כאן הכל! אוכל טרי כל יום. מים ישר עד אליך. והכלוב הנורא הזה, הוא שומר עלינו מכל המשוגעים שמתרוצצים שם בחוץ. רק מחכים לתת לך ביס. חם לך? לא. לא חם לך. קר לך? לא. לא קר לך? כאן אתה חי לחיות את החיים הטובים. כמה אוגרים אתה מכיר שחיים טוב, אה? יש לך את הזכות לחיות בשקט. חופשי מדאגות. חופשי מדאגות וחסר משמעות. כמו שבאתי ככה הלך לי. אני יותר בעניין של באתי ראיתי כבשתי. כבשתי? אתה לא חושב שאתה מחזיק מעצמך קצת יותר מדי? אתה כל כולך אוגר קטן. איזה משמעות פה יכולה להיות לך? העיקר שתהיה לי משמעות בעיניי. די, אני לא יכול יותר. השתגע, כל החיים בכלוב מסריח. אם הייתי יכול, הייתי מתאבד מזמן. אפילו את האופציה הזאת אין לי. לא מעניין אותי, אני לא אוכל עכשיו עד שאני אמות, ולאף אחד לא יהיה אכפת.
אוהב לי לראות אותך ככה, נעת. מאז שברחת, אתה אובססיבי לגבי כל עניין החופש הזה. חבל שאתה לא יכול ליהנות מהחיים שלך ולראות את כל הטוב שבהם. פשוט תשלים עם העובדה. כל אחד חי חיים אחרים. בסוף כולם מתים אותו דבר. אני רוצה שתהרוג אותי! נעת, אני לא יכול להרוג אותך! לא באמת, אידיוט! אני רק אשחק אותה מת! ואז כשהילד יבוא, יחשוב שאני מת, ויזרקו אותי לפח, ומשם הדרך לסיביר היא קצרה! שחק אותה מת! זה מעולה! בהם, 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 קום, קום, קום! קום, קום, מבהם! אני אשכח, לא! תחסה אותי מנסורית! מהר! נו, בבא, מהר! אני לא יכול להישאר פה עוד לילה אחד! מהר! זה טוב? לא, זה לא טוב! אני אחד יכול תהיה רקסים לי ליד הראש! מהר! Thank you.